טוב, אז מה נשמע? מה העניינים? מה נשמע? הפעם זה כבר לא פיילוט, זה פודקאסט. אפשר כבר ממש להכתיר את זה, כי התחלנו. גם את הפעם הראשונה בעצם התחלנו, כי שידרנו, העלינו אותה בעצם ליוטיוב, לספוטיפיי. אתם יכולים להאזין לנו גם בספוטיפיי, גם להיכנס ליוטיוב, ואת הקטעים הקצרים אתם יכולים לראות אצלנו באינסטגרם. היום נמצאת מישהי מיוחדת איתנו, שאנחנו נציג אותה, שהיא במקרה הסוכנת של שתינו. כמה שנים את בסוכנות? 30 שנה. וואו, הייתי אומרת משהו צהוב. אבל בואי לא נגיע, הייתי אומרת משהו צהוב על שירלי והסוכנות, אבל אני לא אכנס לזה, כי את 30 שנה בסוכנות. כן. אבל זיווה מיכאל, מנכ"לית סוכנות יולי, מה שלומך? בסדר, מאוד מאוד מתרגשת להיות פה. אני בדרך כלל דואגת לכם לרעיונות, דואגת לכם לכל עכשיו תרגישי את מה שאנחנו מרגישות. פתאום אני בלחץ, יושבת לי פה. את באמת צריך נהיית אדומה. כן, אני גם סביר להניח אדומה. אבל בסדר, יש תאורה שוטפת, אל תדאגי. יופי. לא יראו את זה. לשרוף כמה ש... וכן, מאוד שמחה, מאוד מתרגשת. אני חושבת שגם הנושא חשוב על מה שנדבר היום. נכון, גם בתחום שלנו. מאוד. אז אני שמחה ומאחלת לכם בהצלחה. תודה רבה. כיף לנו שאת פה איתנו. נכון. ושנתחיל? כן, תראי, לאור כל מה שקורה היום, גם בעולם וגם בכללי, אני חושבת שהשאלה הראשונה הכי נדרשת, זה איך זה לנהל סוכנות היום, כאילו ממה שהיה לפני עשור. מה ההבדל? נכון. וואי. הרבה. ונראה לי שגם שירלי יכולה לענות. אני יכולה גם לענות כי אני משם. בדיוק. האמת שגם אני קצת, אבל שירלי יותר... השם השגור אצלי בפה שאני אומרת איך בעצם מתפקדת סוכנות, איך היא תפקדה פעם, מה היה הנתיב של הקריירה, איפה התחלנו, לאן רצינו להגיע, מה נחשב הצלחה. הכל השתנה. ובאמת זה התחיל באמת מדוגמניות שיעבדו בארץ, ואז נסו לפתח קריירה בעולם. והרבה כמו שירלי עברו לגור בפריז, ואז עברו לניו יורק. זה היה כזה מילאנו, פריז וניו יורק. היה לזה איזשהו סדר מאוד ברור. זה היה 3 חודשים פה, 3 חודשים פה. פריז גרתי שמה, וכמובן גיחות לארץ, אבל אתה יודעת, כל הזמן היה מסלול נסיעות ברור, הקריירה הייתה ברורה, היה דברים לאן לשאוף, כלומר המטרות שאנחנו רוצים לעשות. היו דוגמניות שהן היו יותר כמו שירלי שבאמת עשו קמפיינים כמו בובי בראון ופנטן העולמי ונסו לכל המקומות הכי מדהימים בעולם. אני כל הזמן נותנת לצוות ראינו עולם שלא היה לנו טלפונים ניידים, לא היה לנו מחשבים, לא היה כלום. תקשרנו והגיע איזה יום לנסיעה והיה לה עיכוב בטיסה והיא נתקעה והיא חיפשה טלפון ציבורי להודיע לי שהיא תקועה באיזה חור ולכי תמציא את הסוכנות בטלפון קווי שינסו לארגן לטיסה. שהשעות שונות גם. והכל היה בלגן ומטורף. אבל הנה הסתדרנו ועשינו את זה. היית קמה לבוקר עם מיילים, לאיזה אודישנים את הולכת? פקסים. לא היה גם מיילים. אנחנו מדברות, לא, היה מיילים, אבל שירלי, את נראית יותר מדי טוב לתקופתך, אני כבר לא יודעת. זה נשמע כאילו אני בתקופת הדינוזאורים. ממש. לא, אני לא עד כדי כך זקנה. אני כן, אבל לא עד כדי כך. לא, זה מציג פשוט הטכנולוגיה התקדמה מהר. זה כמו שאת אומרת, התחלת השאלה מה קורה היום. אז אם פעם היינו בעצם מתמחים בלייצג דוגמנים ודוגמניות בארץ ובעולם, היום ההתמחות היא בלייצג אנשים שהם מעניינים, שמספרים משהו, שאפשר לעבור איתם דרך, שאפשר לקחת אותם מההתחלה. זה יכול להיות משפיענית, זה יכול להיות שחקנית, זה יכול להיות טלנט, מישהו מוכשר שאיכשהו התגלה ואיכשהו קרה איתו משהו מעניין במדיה, ואנחנו יכולים לקחת את זה מאותה חשיפה לאין סוף מקומות, ובעצם לייצר לו קריירה מאוד מעניינת ומאוד רוחבית, ככל שהוא באמת גם או היא יותר מוכשרים ורוצים להשקיע ומוכנים להשקיע, אז המטרה שלנו היא לייצר להם כמה שיותר הזדמנויות. מתי הבנת שהעולם השתנה? בטח לקח לך איזה רגע. העולם השתנה כשהתחילה מהותית, הכינו אותנו לפני, תמיד היה הכנה לפני. נכון. והיה את כל הרשת, קשת אלעד היו בזמנו, וכאילו זה הפעם ראשונה שהיה טלוויזיה מסחרית,
ואז כאילו התחלנו לייצר אנשים שמעבר לדוגמנות יכולים גם להנחות, יכולים להיות בטלוויזיה ולעשות תוכניות ולהשתתף, בין אם זה כמשתתפים, בין אם זה כמנחים, בין אם זה בתוכניות אירוח. היה לנו עוד פלטפורמה מדהימה שיכולנו לעבוד איתה. השינוי אחרי זה המהותי, זה המדיה החברתית, שהיא בעצם טרפה את כל הקלפים. שינתה את הכל. זה התחיל מהפייסבוק דרך אגב. אבל הפייסבוק לא שינה את הכל כמו האינסטגרם, שעכשיו רוצים מישהי לעבודה על פי כמות העובדים שלה. הפייסבוק התחיל, אבל אחר כך כמובן האינסטגרם והטיק טוק, והשינוי אבל הוא לא רק במדיה, השינוי הוא בעצם בכל החשיבה. כלומר היום הפונקציה שנקראת משרד פרסום גם היא השתנתה מאוד, ואם באמת ראינו מנכ"לים או בעלים של משרדי פרסום גדולים מסורתיים ותבינו היום איך הם עובדים, אז היום או שהם מחזיקים משרד דיגיטל או שהם עובדים עם חברת דיגיטל, כי בעצם היום הכוח מהמדיה המסורתית כמו שילוט חוצות, שילוט על אוטובוסים, מודעות, פרסומות, עבר בחלקו הלא מבוטל לטלנטים, למשפיענים, לאנשים שיש להם קהילות. בעצם הלקוחות למדו לדבר בעוד שפה, והשפה הזו היא דרך האנשים שיש להם את הקהילות. איך את מקבלת את זה? שאת מבינה שהיום להיות דוגמנית זה לא כמו פעם. זה לא כמו פעם וזה לא מספיק, כי אז היו איזה שהם קריטריונים מסוימים להיות דוגמנית. היום זה גם היום דרך אגב, באירופה עדיין יש את זה. אני אגיד לך משהו, באירופה זה עדיין קיים. יש לנו יותר את ההשפעה של ארצות הברית, אבל עדיין באירופה וארצות הברית העולם דוגמנות הוא עדיין קיים, אמנם במינון יותר נמוך, אבל הוא קיים. פה בארץ פשוט העולם הזה כבר כמעט ודי נעלם. אני מדייק את זה כי הדוגמנות בארץ גם מאוד קיימת, אבל בסגנון אחר. שונה, בדיוק, אחרת. היום לקמפיינים גדולים מחפשים אנשים פחות, המושג הזה טופ מודל שהיה בתקופה הראשונה, אני כל כך מתגעגעת למושג הזה. תמי בן עמי כאילו היא טופ מודל. אבל היא נבנתה כדוגמנית והגיעה לטופ כמו שירלי, כדוגמנית. היא לא הייתה צריכה לעשות שום ריאליטי, שום דבר. את מאותו זמן של תמי בן עמי? לא, יותר גדולה ממנו. היא יותר גדולה ממנו. היא הייתה זיכרונה לברכה, אבל כן, אבל מה שרציתי להגיד זה שהעולם הזה עשה איזשהו שיפטינג, ואפשר להסתכל על זה כשאת שואלת אותי איך אני עם זה. אז אפשר להגיד... את לא מקבלת את זה. למה לא? את לא, כי... למה שאני לא... לא, אני אגיד לך מה. את לא משפיענית, את לא עכשיו תתחילי לשתף על כל... אגב, גם אני לא כזאת. על זה רציתי לדבר. אני מאוד מנסה למצוא את המקום שלי בתוך הדבר הזה. נכון, בדיוק. אבל זה מאוד קשה לי. כאילו, אני יכולה להעיד על עצמי שלי זה מאוד קשה, ולקח לי המון זמן, מי כמוה יודעת, כאילו להתחבר לקונספט הזה. אני אגיד לך מה, אני בהתחלה כשזה התחיל, היה לי גם קשה לקבל. אמרתי, רגע, מה אמו? אני עובדת המון שלי, פתאום באה מישהי, קוראת לעצמה משפיענית, והופ. אני יכולה להבין את זה, קודם כל, אני חושבת שזה לטוב ולרע. יש בזה גם המון יתרונות. ולמה? כי היום את צריכה לתת איזשהו value for money. מה זה אומר? את צריכה להיות מישהי מעניינת, ולא סתם פנים יפות. עם תוכן. עם תוכן. את צריכה לעניין, את צריכה להיות... מעבר לרק סתם מישהי יפה. לעבודות מסוימות, שירלי, שיש עבודות המון, באמת אנחנו עובדים מאוד מאוד חזק בתחום הזה, גם שכל הדוגמניות שמצלמות לאונליין ושמצלמות לקטלוגים של היום. אבל עדיין הן לא סתם דוגמניות. הן דוגמניות. הן משפיעניות. אבל להיות פרופר דוגמנית זה לא מה שאנשים חושבים. משפיענית, חמודה ככל שהיא תהיה, ולשים אותה בסט צילום, ולהגיד לה, אוקיי, עכשיו 10 שעות את מחליפה דגמים, בכל תמונה את מוציאה משהו אחר מעצמך. דוגמנות זה מקצוע נקודה. צריך לדעת לדבר למצלמה, צריך לדעת לנהל איתה את הדיאלוג, לתת בכל פריים משהו אחר מעצמך לסיטואציה. זה שונה, זה שפה. אני מסכימה איתך. ויש לנו לגמרי את המחלקה של הדוגמניות שעושות את זה גם בארץ וגם בעולם, וטסות ועובדות ועושות דברים מדהימים וקמפיינים מטורפים, וזה כן קיים. אין ספק שמה שהיום הרבה יותר משמעותי, זה מה שקורה במדיה החברתית וכל המשפיענים, המשפיעניות שמדברות. אבל, זה עבר עוד מקפצה. זה כבר לא זה. המקפצה היום זה היצרני תוכן. היום כבר הדיבור הוא יותר באיך אני מייצר תוכן. מה אני עושה, איך אני מדבר על הקהילה שלי, ואז גם לקהילה יותר רחבה. אבל איך יוצר תוכן יכול להבדיל את עצמו מיוצרי תוכן אחרים? זה כבר נהיה...
את צריכה להמציא את עצמך כל יום מחדש, אין מה לעשות. זה כל הזמן להמציא את עצמך. במה את רוצה לדבר, מה התחום שאת רוצה, במה את טובה, ובשם פשוט, את יודעת, בוא ניקח לדוגמה אוכל. יש מלא אנשים שמדברים על אוכל. כאילו, אבל את צריכה לעניין באוכל. לתת מתכונים מעניינים. זה לא משנה, את צריכה לתת מתכונים מעניינים, או שהסרטונים שלך יהיו קצת יותר מעניינים. קצת יותר שונים. את צריכה לעבוד בזה. את צריכה להיות המאפרת של עצמך, הסטייליסטית של עצמך, העורכת של עצמך. הכל של עצמך. פעם זה לא היה. אבל את אומרת את המילה הכי חשובה. של עצמך. אם אין אני לי מילי, זה מה שאני היום. זה לא עניין של זה אם אין אני מילי, זה מי אני. מה אני מביאה. לא מעניין אותי שיש עוד 3,000 בלוגרים של אוכל. מה אני עושה, איך אני עושה את זה, איך אני מדברת, על מה אני מדברת, מה השפה, את צריכה כאילו, בעצם החיבור הוא בא מזה, נגיד את לא יכולה להגיד אוקיי אני שיר אלמליח, אני אקח מישהי מוכשרת שתעשה לי את האינסטגרם, או אני אקח מישהי מוכשרת שתעשה לי את הטיק טוק, לא יקרה. לא, אני צריכה לעשות את הכל לבד. זה חייב להיות משהו שהוא בא ממך, חברות גדולות, חברות שמשדרות מסרים או קולקציות או whatever, כן יכולות, אבל לא הטלנט, המשפיען, היוצר תוכן בעצמו. ופה זה השינוי, זאת אומרת שהיום יש גם דוגמנות, יש גם את זה, יש גם את זה, והכל עובד ביחד. מה קורה אבל היום עם האנטישמיות? איך דוגמניות מקבלות עבודה בחו"ל ישראליות? וואלה. אני חושבת שעולם הדוגמנות, אני חייבת שנייה להגיד משהו לגבי זה, כי תמיד שאלו אותי לגבי אנטישמיות וזה, אני מדברת איתך גם 20 שנה אחורה, נכון. אבל שתדעי לך שעולם הדוגמנות לא בכלל נכנס לפוליטיקה, זה לא מעניין אותם. מי שבאמת, אני מדברת על הצלמים, הפשן אדיטור, הסטייליסטים, המאפרים, הממש, המעגל הממש המרוכז והמצומצם, זה אנשים שהם פרופר, מקצועי ואומנות. הם לא מסתכלים פוליטיקה, וזה לא מעניין אותם אם הדוגמנית היא באה מישראל, או באה מאיראן, או באה מארצות הברית, או לא משנה מאיפה. הם רואים פנים מסוימים, פנים מסוימות, והם בעצם אומרים, אוקיי, הפנים האלה ימכרו את מה שאני רוצה, או לא רוצה. אבל היה איזה אייטם על בלגן שהיה, איפה זה היה? בעובדה, לקחו דוגמניות, לקחו את סן מזרחי, לקמפיין של זרה, עכשיו לקחו אותה לקמפיין. זה היה בלגן. לא, גם שמאי תגר עשתה את דיור, נכון, גם מאי תגר היה. ידיעות על זה וזה, אבל בתכלס, זה לא שינה משהו. זה לא שינה כלום. אני לא יודעת מה היה במקרים אחרים, אבל במקרים שאני חוויתי. אז תראי, אני אגיד לכם באמת, גם מתייחס למצב היום שהוא שונה קצת. הוא שונה מאנטישמיות קודם. אני לא אגיד, יש לי דוגמניות שגרות בניו יורק, כמו שאת היית. סליחה, אני הייתי בתקופה שהיו מחבלים מתאבדים. מחבלים פיגועים. אינתיפאדה. ברכה לי המילה. אז האינתיפאדה, כן, תקופת האינתיפאדה. אני גם דגמנתי, היו המון פיגועים, המון בלגן, אוטובוסים התפוצצו, אנשים דיברו על זה בעולם. אבל השאלה אם שנאו אותנו בעולם כמו ששונאים אותנו היום. אני כמעט ולא נתקלתי בשנאה. אני היום עוד לא חשה את זה מהדוגמניות שנמצאות בשטח, אנחנו גם, אני יכולה להגיד לך שקרה מה שקרה ב7/10, האסון המטורלל הזה, לא הייתה סוכנות שאני עובדת איתה שלא הרימה טלפון ושלחה מייל ובדקה מה קורה ואיך היא יכולה לעזור, ואם יש משהו שהיא יכולה לעזור, מה לעשות, תגידו לנו מה לעשות. הם כן הרגישו וחוו בצורה הכי קיצונית. זה היה ב7 שבאמת הייתה אמפתיה כלפינו. אבל זה עבר אחרי חודש, זה כבר לא היה. אני יכולה להגיד לך שזה לא, כמו ששירלי גם ציינה, זה לא נוגע בעולם הזה, אבל אני כן אגיד לדוגמנית שלי שעכשיו חיה בניו יורק ונסעה לכמה חודשים לסטי, בואי לא נלך כרגע עם המגן דוד הגדול על זה חד משמעית. בואי רגע, כשאת מדברת עם אמא שלך או החבר שלך לסט, תנסי לא לייצר איזה רעש שמולה ולדבר. את לא יודעת את מי עכשיו, לא כל אחת ואחד מסוגל לנהל על סט דיאלוג על המצב בישראל. אם אני הייתי על הסט והיום פותחים איתי, היה לי המון מה להגיד ולתת דוגמאות ולדייק. לא לכולם יש את האנרגיה, את הכוח, גם באמצע יום צילום שאת צריכה לתת מעצמך. את לא רוצה להיכנס לזה. ולפעמים גם להגיד טקסט, את לא יכולה להתחיל לנהל שיחות על פוליטיקה. לכל אחד יש את הדעות שלו, נכון. אם את מרגישה שזה עבר את הגבול, אז כן, תגיבי, אבל פחות זה קורה. חייבת לציין, בינתיים. שככה זה ימשיך. את יודעת, עוד בתקופה כשאני התחילו לדבר, גם היה איזשהו סוג של הכנה נקרא לזה, לגבי, על הבינה המלאכותית.
רציתי לשאול על זה גם. התחילו כבר להכין אותנו, אני מדברת איתכם 20 שנה אחורה, כבר אז, לא תהיה לנו עבודה. אם זה צלמים, אם זה מגזינים, תמיד אמרו לנו, זה היה איפשהו באוויר, הדיבור תמיד היה שם, שעוד מעט תגיע בינה מלאכותית ותחליף את הדוגמניות. שירלי, אני לא מאמינה בזה. לא, אני מאוד מאמינה בזה אגב. אולי לא עכשיו, עוד עשור. עוד עשור זה יקרה. בנות יפות. בנות יפות, עוד מעט לא תהיה לכם עבודה. וזהו זה. עוד מעט יחליפו אתכם בבינה מלאכותית ותקבלו רק תמלוגים. בת יענה ולהגיד זה לא, זה לא, זה כן. אבל אני מסתכלת על כל קידום טכנולוגי, התפתחות טכנולוגית כהזדמנות. משהו טוב גם צריך לצאת מזה. אחד הדברים, אתן לכם דוגמה, שאני עושה פגישות עם המון אנשים שהם בדרך שהכל יהפוך להיות דרך בינה, את יודעת, גם הצ'אט GPT, הכל בעצם מדבר שפה חדשה. אנחנו יכולים או לאמץ אותה ולחבק אותה ולהבין איך היא חלק מהחיים שלנו, או להישאר מאחור. עכשיו, גם בדבר הזה שנקרא דוגמנות, גם פה שירלי יכולה לדוגמה, להגיד, אני עוד שנתיים לא רוצה לדגמן יותר, אבל אני יכולה... אני בגילי כבר לא אמורה לדגמן יותר, אבל... אמורה ללכת לשום מקום, אבל אני יכולה... דוגמניות בנות 19 לא נראות כמוך. אני יכולה לקחת את הפנים של שירלי ולהמשיך למכור אותם. נכון. כמה טוב זה? הרי זה פרייסלס, פנים שלה, פנים שלך. אני יכולה להגיד לכם, אתם יודעים מה? תשבו בבית. איזה כיף. אופציה שנייה זה לעשות... אבל מה? אבל אין בזה כיף. לא, אין בזה כיף. אני אומרת בכל פיג'מה לא צריך. עכשיו, אם דיברנו על יצרני תוכן, אוקיי? ודיברנו לאן העולם הזה הולך, וגם לי ולך הייתה שיחה למה טיק טוק, ואנחנו עוד נפתח אותה. אין לי טיק טוק, וזיווה מכריחה אותי לפתוח טיק טוק, אז גם לשירלי. יש לי, אבל הוא לא פעיל, ואני כאילו קצת כזה כועסת על... מותר להגיד את זה? על אנשים שיש להם טיק טוק? לא, היחס שלהם כלפינו וכלפי כל ההסברה שהייתה, שהם נורא חסמו סרטונים לטובתנו, וניסו באמת הרבה אנשים לדבר על הסיטואציה ומה שקורה פה, והמון סרטונים באמת, כן. אם זה נחשף. אני לא יודעת להגיד מה היה, אני שמעתי גם כל מיני צדדים אחרים, אז אני לא רוצה להיכנס, כי אני לא יודעת להגיד מה בדיוק. במקרה שמעתי ברדיו על... אבל אם אתה רוצה להיות חלק, כן, זהו, אני לא יודעת. כן, לא ניכנס לזה. אם אתה רוצה להיות... אני שמעתי על עובד, אחד העובדים בטיקטוק שהתפטר בעקבות... כן. תראו, טיקטוק זה משהו מדהים שקורה. בין אם נאהב את זה, בין אם לא. טיקטוק יש לו אלגוריתמים שמחליט דברים, ולכן יש המון... זה לילדים יותר צעירים. אני גם חושבת. לא. הטיקטוק היום הוא הרף גילאים שנכנס ונמצא שם, הוא ענק. וגם אנשים מעל גיל 50 מקבלים משם את האינפורמציה ונמצאים שעות. זה מחקרים, רואים גם חברות הפרסום היום מפנות המון תקציבים לטיקטוק. למה? ולמה אנחנו מדברות על טיקטוק? כי בטיקטוק יש יותר צפיות מאינסטגרם. תביני, טיקטוק זה עוד אבולוציה של מדיה חברתית. עוד משהו שקורה במדיה החברתית שאנחנו חייבים להבין אותו. חייבים, אם אנחנו רוצים להישאר ולשחק במשחק הזה, אז לדעת מה מתאים לי, מה אני לוקחת מהטיקטוק אליי. את לא צריכה לעשות את הריקודים, ואת לא צריכה לעשות בדיוק זה מה שאני חושבת. את צריכה לעשות המון דברים אחרים. אני יכולה לעשות את מה שאני... שתלמדי. איך, וזה אחד... מה שאני עושה באינסטגרם, אני יכולה את אותו דבר בטיקטוק. חד משמעי. אבל טיקטוק זה נראה לי... אבל תדעי לך שהבנתי שאם הטיקטוק רואה את האלגוריתם, מזה שזה בא מהאינסטגרם, הוא מפחית לך צפיות. גם אינסטגרם עושים את זה. לא, את אותו סרטון אני מעלה גם באינסטגרם, לא לוקחת מהאינסטגרם, אלא גם וגם. לא יודעת, אני לא יודעת איך זה עובד. בכל מקרה, כל התפתחות בטכנולוגיה, כל התפתחות טכנולוגית, צריכה, היום אתם צריכים לתת את הדעת. אם פעם באמת ניהלנו קריירה, גם את ניהלנו קריירה מסוג מסוים, גם אנחנו מנהלים קריירה, שימו לב דבר פשוט. אין מגזינים. כן, היינו נוסעים לצלם. הייתי ככה אוספת מגזינים, ערמות וזה שעברנו משרד, העברתי לשירלי 3 ארגזים עצומים של אדיטוריאלס, של שערים, של קטלוגים שהיא עשתה, אין את זה. וחלק עבדו לי יש רק מגזין אחד שנשאר פה בארץ. וגם הוא מנסה למצוא היום את האתר אינטרנט שלו, ואיך הוא מביא את הקהל. אבל אני חייבת להגיד לך שבשער האחרון שהיה לי לאישה, כי אנחנו מדברים על לאישה, מלא פנו אליי לגבי הרעיון הזה.
מלא פנו אליי. אל תשכחי שלאישה גם פרסמו את כל הרעיון בוויינט. נכון, תמיד הם עושים את זה, אבל זה לא משנה. לא, אז אני אומרת, היום החשיפה, ואני אומרת לך שבאמת יש גם נשים שבלי לאישה נורא קשה להם, כי זה סוג של... הם רגילים לקבל את העיתון שלהם בתחילת שבוע. מה זה כיף לפתוח ולחטט ולהעביר דפים ולהרגיש אותם. ולהריח את הריח של הדף. אבל אני אומרת, זה חלק עכשיו, יכולנו להגיד, טוב, אז לא. אז זה, אבל לא, אז את מוצאת לעשות כתבות אופנה בפשן פורוורד ובמאקו ובוואלה. מוצאים את הדרך. את מוצאת את הדרך לדבר אופנה ולספר ולייצר סיפורי אופנה מגניבים בפלטפורמות החדשות. דרך אגב, אני כל היום עסוקה באיזה פלטפורמות, איך אני עושה דברים, בפלטפורמות שיש לי היום. מה אני יכולה לעשות עם טיק טוק למשל, שהוא רוחבי. הוא לא אוקיי, שיר מעלה, שיר לי מעלה, אלא משהו יותר רוחבי. אז זה דברים שכל יום... קוראים ומתפתחים להם, והתפקיד שלנו להיות חלק ככל שאנחנו יכולים מהדבר הזה. אוקיי, שאלה לסיום. מה סיום? יש לי כל כך הרבה. יש לך עוד? יש לי מלא שאלות, אבל בבקשה. אז לא סיום. בוא נראה, תשאל את השאלה הכי חשובה. אני חושבת, יש שאלה, השאלה שאני רוצה לשאול עכשיו, אתם קצת מתקילות אותי פה מכל הכיוונים. כן, לחצת אותי לרגע, מה השאלה? אני חושבת שאני יודעת מה השאלה חשובה. מה הקריטריונים? לא, אני חושבת שהשאלה חשובה, מה היא אומרת היום לילדה, צעירה? איך להיכנס לעולם הזה, מאיפה להתחיל? כן, אז אני אדייק, זה בדיוק ההתחלה של השאלה, ואני אדייק אותה. התחום הזה הוא תחום מדהים. תמיד היו אומרים לי, אם הבת שלך הייתה יכולה להיות דוגמנית, היית נותנת לה? תאמרת להם, חד משמעית כן. אני ניהלתי כל כך הרבה קריירות מדהימות. נכון. איזה שאלה, אבל. את יכולה ללוות. יש פה את אבל. גדול. כן. וזו השאלה שרציתי, שהכי חשוב לי להתייחס בכל פלטפורמה שאני יכולה. מה זה אומר להתחיל להניע תהליך של קריירה, בין אם את דוגמנית, בין אם את יוצרת תוכן מעניינת בת 16, בין אם את איכשהו יצרת לך קהל כמשפיענית, בין אם את שחקנית, מוכשרת שעשה קורסים, דרמות, חוג בית ספר ורוצה לקחת את זה צעד אחד קדימה. חשוב מאוד מאוד להגיע לבית. לדעת שאת מגיעה לבית, להגיע לסוכנות, לפתוח את הדלת, להיכנס, לראות את האנשים שעובדים, לראות את הבורד, להבין את מי הם מייצגים, לעשות גוגל גם קצת על הסוכנות, לקבל המלצות, גם להגיד אוקיי, אני יודעת ששירלי, אני אכתוב לה אישו, לדבר. עכשיו ברור שמגיעים לסוכנות כמו יולי, אז זו סוכנות גדולה שקיימת 30 שנה, ויש המון כתבות ואפשר לראות וגם נוכחים בשטח. אבל אם את הולכת ברחוב ופוגש אותך מישהו, בואי נגיד שאפילו באמת בסדר, הוא אומר לך בואי ניפגש בבית מלון, אני רוצה לראיין אותך, לא. ממש לא, ברור. גם אם מישהו אומר לך, זה תמיד היה אבל, זה לא משנה. תשלחי לי תמונות כאלה ואחרות, אני אעשה אותך כוכבת, את זה ובואי, ויש מסיבה וזה. והסוכנויות שמבקשים כסף עבור בוק שבסוף לא קורה. עם הדוגמנית הזאת, את יודעת כמה פונים אליי מסוכנויות מסוימות פנו לבת שלהם ואמרו לה בואי תשלמי 5,000 שקל לבוק, אנחנו נקדם אותך, תהיה כוכבת הבאה. את יודעת כמה פונים אליי ואז אני אומרת לא, אם סוכנות מבקשים כסף, שקל, את ממש לא עושה כלום. זה המרקר הכי חשוב בתהליך. אם הסוכנות מבקשת ממך כסף על בוק או על זה שאת באתר או על קורס, זה ממש לא, בשום פנים באופן לא. זה לברוח כל עוד נפשך. גם כשבאים אלינו, תראו, כשבא אליי מישהי מדהימה, נתחיל בדוגמנית, מדהימה רוצה להיות דוגמנית, צריך לייצר לה נראות. ברור שאני צריכה להשקיע ולייצר לה טסט ועוד טסט ועוד כתבה מערכתית ועוד משהו יזום כדי להעלות אותה לאתר שאני יכולה להציג אותה גם בארץ, גם בעולם, אחרי שעשתה קצת עוד דברים. ואת עשית את זה עם כמה דוגמניות שהפך לכולם. לא, הכל על חשבון הסוכנות. זה אחר כך מתקזז מהעבודות שהיא עושה, אבל קודם כל זה הבאה של הסוכנות במיוצג החדש שהיא קיבלה. אז שוב, חייבים לא לשלם אגורה. לבוא לראות סוכנות מתפקדת, להיות נוכחים בסוכנות, לא להאמין לשום סיפורי אלף לילה ולילה. חד משמעית. זה כל כך חשוב לי באמת, לי זה מאוד חשוב מה שזיווה אמרה, כי באמת יש המון שרלטנים בחוץ, שזה מאוד מאוד, זה דבר שגם בתקופה שלי זה היה, וזה יהיה גם אני לצערנו הרב, זה קורה ויקרה גם. מאוד חשוב לדעת מי זה הבית שלך, באיזה בית אתה נמצא. באמת, לראות כמו שזיווה אמרה, האנשים, ההתנהלות שם, מי הבנות שמיוצגות שם, אם זה דוגמניות, אם זה משפיעניות, לא משנה מה. וכמה זמן הם נמצאים?
הזמן אני לא יודעת לגבי זמן, כי כל אחד והזמן שלו. לא, כמה זמן אולי הסוכנות כשהיא קיימת. נכון. כאילו, בן אדם שאותו בן אדם... זה נקודה חשובה. וגם יודעת, לראות ששירלי אצלך, אבל גם לראות ששירלי לצורך העניין אצלך 30 שנה, ואני אצלך כבר 10 שנים. זה אומר המון, זה אומר שבאמת נכנסנו לבית. תשמעי, שולחים לי כל הזמן הודעות. הבת שלי רוצה להיות דוגמנית, הבת שלי זה, אני ישר, יש לי את הסוכנות שלי, דברו איתם, הנה הטלפון. לפעמים, אבל זה נכון, זה לא נעים גם, כאילו. לפעמים חושבים שאני סוכנת. הרבה פעמים שולחים לי תמונות, מה את אומרת, יכולה להיות דוגמנית? כן. זה מסר אותי בסיטואציה קצת לא נעימה, כי אני לא סוכנת, אני יכולה להגיד עכשיו, גם אם היא לא נראית טוב, אני לא אבוא ואגיד זה לא מהתפקיד שלי ולא מה... אנחנו גם יודעים... אני לא אבוא ואגיד... יש את זה, נגיד, אני אפנה אותה לסוכנות. זה סיטואציות לא נעימות. אם מורה מדבר על הילד שלו, אז יותר קל לתווך איזה תשובה. אם זה ילד שבא אליך לפגישה בגיל 16, וכל החלום שלו, והוא בהיי, והוא התרגש, והוא לא ישן לילה לפני שהוא הגיע לסוכנות, וזה, ואז בסוף זה פחות מדהים. אנחנו יודעים לתווך לו למה או מתי, או איך זה יכול לקרות, או אם הוא מחפש משהו, איזה אלטרנטיבה. אנחנו יודעים לעזור להם כדי שלא ייפלו לאותם שרלטנים, וגם... אתם שומעים כל יום בחדשות, גם לאותם מקרים מזעזעים של הטרדות, ושלא נדע אונס וכאלה. אז כן צריך לדעת הבית, זה מאוד מאוד חשוב. אני גם אומרת, אל תהססו לשאול. אני 30 שנה במקצוע, אני מאוד אוהבת את המקצוע הזה. אני מתרגשת מאנשים מעניינים. תראו, ביולי יש גם את נגיד ירדן ג'רבי, שהיא מדליסטית אולימפית ובחורה מדהימה, ואנחנו בעצם היום לוקחים את הקריירה שלנו ועושים איתה עוד ועוד ועוד דברים. אתם ממנפים את זה לכיוונים אחרים. אנחנו מוצאים את הדרכים היום גם לתת לשוק את מה שהוא צריך, דרך אנשים מעניינים, מסקרנים, שמתאימים למה שקורה היום. ולכן גם אתם כהכי מדהימות שיש, צריכות קטלניות הכי מדהימות במאמה. ורק שזה, אני פה, עובדה. אז גם אתם צריכות להתאים את עצמכם בצורה שנוחה לכם, ובעצם להבין שזה השוק, וגם כל מי שרוצה צריך לדעת שהוא יגיע לבית הכי נכון עבורו. כן, אני מסכימה. גברת שירי בוגן, יש לך עוד שאלה? עוד שהשאלה הזאת באמת הייתה לסיום. לא, זו השאלה שבאמת סגרה את הכל, כי אני חושבת שזה חלק שהוא מאוד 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 חשוב, שכל אימא, ילדה, ילד, לא משנה מי יהיה, אבל באמת זה חשוב שיבינו, לפני שמתחילים קודם כל צריך קרקע יציבה וחזקה, ומשם לבנות את הקריירה. ואני אוסיף ואגיד שבאמת לפני אני זאת שפניתי לזיווה, אז לפני שפניתי אליה, אני פניתי לזיווה כי היו לנו צילומים משותפים לבלייזר באיטליה, ודאז לא הייתי אצל זיווה, וכל הדוגמניות של זיווה שהיו שם, אמרו שהיא כמו אימא בשבילה. כי היא תמיד באה, היא תמיד נוכחת בצילומים. אם היא לא נמצאת, אז היא שולחת מישהו אחר שיהיה נוכח, לבדוק שהכל בסדר, גם אם זה ל5 דקות, אבל עדיין לוודא שהכל מתנהל כרגיל. אז זהו, זה היה מאוד חשוב, ואת יודעת, אני יכולה להעיד על עצמי שבתור מישהי שעברה כמה שרלטנים בתחום, אז לשמוע, מה לעשות, לא אמרתי שמות, אני מודה. לא אמרתי שמות, אבל זה, ואז לשמוע שכל הדוגמניות שהגיעו לבלייזר מטעם סוכנות יולי אמרו שזיווה היא כמו אימא בשבילם, אז כן, רציתי לפגוש אותה. כי זה אבא ואימא, כי במיוחד בחול כשאת ילדה בת 17-18 ונמצאת לבד, ללא ההורים, אז את יודעת, את מצפה מהסוכנות שלך שהם יהיו האבא והאימא שלך וידאגו לך ויהיו שם ויטפלו ויהיו גם הרעים בשבילך כשצריך, וזיווה יודעת כמה כבר סיטואציות לא נעימות שהייתי בהם, או שבמקרה פספסתי טיסה או לא קמתי, או לא, זה לא קרה שלא קמתי, אבל כל מיני איזה סיטואציות לא נעימות שהיא טיפלה בזה, פשוט טיפלה בזה, וידעתי שאני בראש שקט כי יש לי באמת סוכנת שתטפל לי בזה. ויכלתי להתמקד בצילומים. זה פשוט, אבל לפני כל עבודה, יש הזמנות עבודה, והלקוח חותם על מיליון תנאים, ודואגים לך וכל מה שצריך לעשות, ואף אחד לא זז מילימטר בלי שהכל חתום ומסודר. באמת גם לנו יש צוות ענק של סוכנים שיודע לדבר את השפה הנוכחית, שיודע לנהל אנשים מכל הסוגים, שנמצא שם. יניב היום בעצם הוא מנהל בפועל את כל מה שקורה, הוא באותו ראש, הוא באותה שפה, הם חיים את זה 24/7, אין מצב שאנחנו לא זמינים, אין מצב שאנחנו לא מטפלים בכל מה שקורה, בכל שעה, כן? באמת בכל שעה, כדי לתת את המענה ולדאוג לכם, פשוט לדאוג.
זיווה מיכאל, מנכ"לית סוכנות יולי האלופה, אנחנו אוהבות אותך, והמשיכי להיות מדהימה. 30 שנה אני איתה, זה אומר הכל, לא? פתאום אני מרגישה כאילו אני שנה שם, אבל גם אני, אז כבר עשור. אז יפה. תשמעו, ברגע שטלנטית או דוגמנית נמצאת מעל עשור, זה כבר אומר דרשני. אז זיווה, תודה רבה שהיית איתנו. המון תודה. אני חושבת שהיו פה המון פניני חוכמה. נכון. להמון בנות במיוחד שרוצות להיכנס לתחום. נכון. אז תודה רבה. תודה לך זיווה. תודה רבה. היה לנו כיף. מהמם, היה כיף. שירלי, תודה שגם את הגעת בסוף. הפקקים האלו, הפקקים, זה... תקשיבו, החסרתי פעימה בדרך, באמת זה היה מלחיץ, אבל הנה הגעתי בזמן, הגיע בזמן והיא פה, אז תודה רבה, היה כיף, ויאללה לעוד עשור בסוכנות יולי בעזרת השם. לעוד עשור? איפה? אני רוצה כמוך, יאללה, תודה רבה, נתראה בפודקאסט הבא.